ועכשיו, אם הבן אדם רוצה לצאת מהאוטו, מה קורה עם האוטו? נמרח עליו? הוא לא יכול. הוא לא יכול, נכון? בגלל הגלגלים הם גם הרוסים אז וגם מה נעשה? האוטו. אז מה נעשה? איך נוציא אותו? אם הוא עכשיו לא יכול לצאת, הוא נלכד בפנים, אז מה נעשה? הוא לא ינשום. אז אנחנו נתקשר גם האמבולנס וגם למכבי. נכון. ומה יעשה מכבש? מה יכול לעשות מכבש בתאונת דרכים? יש לנו גם כלים. אני יודעת כדי אם מישהו לא יכול לצאת מדלת או מסדרת הדרכים, אז הוא יכול פשוט עם הכלים לשבור את זה. נכון. ואז פשוט לצאת. שמעתם אותו? אז אנחנו